On Passover, we sit around Seder tables retelling and re-experiencing the Israelites' deliverance from bondage and oppression at the hands of the Egyptians. One instruction from the Torah, which is mentioned more than any other commandment, is exalted. You shall love the stranger, for you are strangers in the land of Egypt. For the past 7 years, Israel has been on the receiving end of a modern exodus, with nearly 60,000 asylum seekers arriving from Africa. Social TV reflects back on the experiences of African asylum seekers in Israel from 2007 until today. אני מקווה שכל התלאות וכל מה שהם עברו לאורך כל הדרך פה ייתן להם איזושהי תקווה של קרן אור שאכן הגיעו לנחלה. In 1989, my mother was killed with a gunship in South Sudan, and small my brother. 85% מציבור מבקשי המקלט לא זכאים בכלל שהבקשה שלהם תיבחן. נותנים להם את ההגנה הכי בסיסית של בשלב זה אי החזרה למדינת המוצא שלהם, כלומר מעבר לדבר המינימלי הזה, היא לא בודקת בקשת המקלט שלהם, היא רק בודקת שהוא סודני או אריתראי. יש את הג'יהאד העולמי, אל-קאידה העולמית, וחס וחלילה, אני לא אבוא ואגיד שכולם שבאים שם הם כאלה, לא. אבל אני בוגר גם קהילת המודיעין בשירות בתי הסוהר. אני קראתי גם דוחות. אנחנו בבעיה. We are African, we are South Sudanese from Africa. I don't see myself, I am an enemy of Israel. אני מדליק מוסה הזו בשם החברתית שברחו בגלל הסכנה לחייהם והגיעו לארץ ישראל לקבל כאן מקלט. די! נמאס לנו! ביבי! ביבי תתעורר! אנחנו בחרנו בך כדי שתגן עלינו ולא כדי שתשלח עלינו את כל המסתננים אל השכונות שלנו. אנחנו לא בתל אביב, אנחנו באפריקה. יש אנשים רעבים,
אז באופן טבעי נותנים להם לאכול, המדינה לא דואגת, המדינה לא יוצרת שום מדיניות, יש בעיה שלא מטפלים בה, אז אזרחים מטפלים. אנשים רעבים, קופאים למוות, והם רעבים. סיר מרק עם לחם, זה לפני שהם הולכים לישון, זה משהו שעוזר להם. One hardship. We have left behind the country we grew up. We are refugees. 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 Israel is breaking international law. Refugee is protection, not detention. באנו לעיר, לשכונת התקווה. באנו חושך לגרש. לי היום אין זכות ללכת ברגינה הזאת. לי היום אין זכות לשבת כאן. אז מה אמרתי כוח? הוא לא רוצה אותה, אני לא רוצה אותה פה. את רוצה אותה פה? תשארי אותה פה, אני לא רוצה. בית שלהם, לא פה. תשמרי, תשמרי. מה את רוצה? לתת את המדינה שלנו? Would you like to have your life in prison? Or on the other hand, would you like to be sent back to Sudan? We haven't talked about what's going on in Darfur and South Kordofan where there's genocide. Which choice do you make? נכנסנו כאן פליטים ישראלים ובינלאומיים כדי לקנות פוסטרים על כל העיר, פוסטרים שמספר את הסיפורים של האסירים, שזה בעצם קמפיין שמתחיל עכשיו לשלוח מכתבי סולידריות לאנשים שנמצאים כעת בכלא. עברנו את אלי שי, אני חושב שאפשר להגיד שעברנו את פרעו, ומקווים שגדעון סער יהיה משה לפליטים. הם אינם זכאים לזכויות חברתיות כמו בריאות, כמו רווחה. המרפאה עדיין לא יכולה להביא מענה למקרים יותר מורכבים כמו ניתוחים, ממוגרפיה, סיטי. אין לנו את האפשרויות האלה כרגע. במקרים כאלה אנחנו באמת שולחים את המטופלים לבתי חולים לעשות את זה באופן פרטי. למה אנחנו מקימים מרפאה נפרדת דווקא לפליטים? לא היינו סבורים או חושבים שמשרד התחבורה צריך לייצר קו אוטובוס מיוחד לפליטים. יש תחבורה ציבורית, כולם משלמים, עולים על האוטובוס, משלמים ונוסעים. אותו דבר כאן, יש מערכת רפואה ציבורית, וצריך שכולם ייקחו בה, יוכלו להשתתף בה. We are not in patriota, we are refugees, but don't want to accept that we are refugees. We've been here for 2 years, in the prison. Okay. So we didn't get any chance in order to be out. So we walk on our foot, yes. אני באתי לפה עכשיו להיות חייל ביחד איתם. אני אישן פה ביחד איתם. ואם מחר יבואו לקחת אותם, אני אנסה להיעצר ביחד איתם. מדברי גזע!
קמפיין המסתננים ממומן, מאורגן ומתוקצב, שוב, כמה מפתיע, על ידי ארגוני הקרן החדשה לישראל. אני נגד, ואני מוכן נגד אם תרצו. עוצרים פה הסתה, שנריב אחד עם השני, זה מה שהם עושים. ונגדם אני יוצאת, שיצאו לנו מהשכונות. Black America. And so I wanted to see what my brothers and sisters were doing. We're here. We get a whitewashed media description of what's happening here. It's always biased towards the state of Israel. אליקו גוזין, שלום. שלום, אני רק רוצה להבין, אם זה בספר כל כך טוב, אז למה יש כזה מיעוט של ישראלים? יש פה מלא מלא אריתראים וכושים ואפריקאים ותאילנדי ופיליפינים, לא כל אחד רוצה את זה. לא כל אחד רוצה שאני חושב בבית ספר של דתים, אוכלוסייה כזאת. כשהגעתי לפתחו של בית הספר כבר עמד השומר, הוא אמר צריכה לבוא עם תופס הרישום, מיד תקבלי תופס העברה. נודע לנו לאחרונה שעיריית תל אביב לא חפצה שנרשום לשם את הילדים שלנו, בכדי שלא יהיה ערבוב בין תרבויות, בין ילדים. הדת היהודי האמיתי אומר מישהו לא מן העם היהודי נמצא בארץ ישראל, אתה אסור תעשה לו הדברים רע, אבל אני שולח מכתב לממשלה השכחת הדת של היהודי האמיתי. מי רוצה עבודה? היי, מה אתה עושה פה? תבוא צ'יקיק, מהר מהר, יאללה. מהר מהר, אני מרצה לך. We are here in the desert today. We are fighting against this barbarous tents, against these walls. But I can tell you that this is not the way to go about it. That imprisoning people who came to us for help is not the way to go about it. And it is contrary to everything, everything Jewish that I know. The State of Israel was one of the first countries to sign the 1951 UN Convention on the Status of Refugees. The asylum seekers are calling on the government to honor that convention or transfer the refugee status determination process to a UN refugee agency. Furthermore, they are asking the government to end its policy of arbitrarily and indefinitely imprisoning asylum seekers without due process.